לקרב התחתית החשוב בבית שאן התייצבה היום צפרירים חולון ללא מאמנה מאיר נימני שהתפטר בהרכב חסר ועם 3 שחקני ספסל בלבד. בית שאן לא התחשבה כמובן ותקפה שוב ושוב. בדקה 37 שמעון דנן מעביר כדור רוחב, ז'ידקוב יוצא רע מאוד, אבל סרג'אן ג'ולקוביץ' החלוץ הסרבי של הקבוצה מחטיא את הכדור. שלא כמנהגו, אלכס ז'ידקוב היה מאוד לא מרוכז היום, ו5 דקות מאוחר יותר הוא ממשיך בתעלוליו. למזלם של הצפרירים, נמרוד אלבז מחליט למסור במקום לבעוט לשער. המשחק נערך בתנאי רוח קשים, רוח שבמחצית השנייה נשבה בעוצמה בגבה של בית שאן. בדקה ה-66 בית שאן מקבלת את ההזדמנות הטובה ביותר במשחק. יהודה אמר שולח כדור עומק נהדר לצ'ולקוביץ', ז'ידקוב ממשיך לטעות, יוצא רע ומכשיל את החלוץ הבית שאני. ואם זה לא מספיק, ז'ידקוב המתוסכל מוסיף דחיפה בגבו של צ'ולקוביץ', ולמזלו של ז'ידקוב חיים ליפקוביץ' השופט מחליט לגלות סימפתיה ושולף לעברו את הכרטיס הצהוב בלבד. ז'ידקוב חוזר על העבירה גסה גם בהילוך החוזר. טיבור שלי ניגש לבצע את הפנדל, ואפרופו מזל, הפעם המשקוף מתערב לטובת החולונים. בהמשך היו עוד כמה הזדמנויות לבית שאן, כאן בני בליטי מחטיא, במקרה הזה נשרה גם נבדל. לסיום המשחק שריקות בוז של הקהל המקומי לקבוצתו, שעם התיקו המאופס הזה זוכה בנקודה הראשונה השנה בבית. אליש, שזה היה קרב על 6 נקודות בעצם, קרב תחתית מאוד מאוד חשוב, ויכול להיות שהמתח הזה עשה משהו לשחקנים שלך היום? נכון, אני חושב שבהחלט בבית אנחנו מלחיצים את עצמנו יותר על המידה, בסך הכל הקהל מתנהג בצורה יוצאת מן הכלל טובה. ואין שום ברירה, אנחנו נצטרך ללמוד לשחק בבית, מפני שהכי טוב זה בבית.